אני חוזר על השאלה. הרב יגאל לוינשטיין, שהוא אדם עם הרבה מאוד זכויות, התבטא בהרצאה שנשא כמדומני בפני תלמידיו, כנגד שירות של בנות דתיות בצבא. והדבר עורר רעש עצום, כשהוא אמר בעצם, שאני לא יכול לצטט את דבריו במלואם, אבל כל אחד יכול לחפש אותם, אבל מה שהוא אמר בעצם, זה שהאימהות היהודיות יש להם תפקיד ביהדות, והשירות שלהם ביחידות צבאיות, קרביות, לא מכשיר אותם לתפקיד שהיהדות הועידה לאימהות היהודיות. בגדול זה מה שהוא אמר. הניסוח עצמו הרבה פחות חשוב. הדבר הזה גרם לרעש גדול, ושר הביטחון אמר שצריך לבדוק אם אפשר להרשות לרב כזה להיכנס לצבא. עכשיו, אני מבקש להתייחס לסוגיה הזאת משני היבטים. בהיבט הפרטי וגם בהיבט היותר כללי. כי אי אפשר לעסוק בסוגיה הזאת ללא שעוסקים ביסודות. יום האישה. יום האישה הבינלאומי. יום האישה הבינלאומי זה יום שבעצם נועד להעלות על נס את הצורך בשוויון בין המינים. כלומר, זכויות שוות לגברים ולנשים. נשים לא תקופחנה בגלל מינן יותר או פחות מן הגברים. בסדר? עכשיו, בדרך כלל, היהדות נתפסת ככזו שמפלה את האישה ומונעת ממנה הרבה תפקידים וגם לא מצווה אותה הרבה מצוות. וארגונים מסוימים שרוממות השוויון בגרונם חובטים ביהדות ובתורת ישראל ובציבור שומרי המצוות, הדתי-לאומי והחרדי, על כך שהם חשוכים ולא מתקדמים וכולי. צריך להבין. צריך להבין את הסיבה שעליה הרעיון הזה צומח. ישנם שתי תפיסות ואי אפשר להתעלם מהם, כי כשמתעלמים מהם מפסידים את העיקר. יש תפיסה אחת שרואה באדם יצור שנועד להנעים את חייו כל עוד הוא חי. זה נקרא איכות חיים. כלומר, החברה שואפת להיטיב את איכות החיים. החיים הם כאן ועכשיו, ולכן רצוי שהייאוש יהיה יותר נוח. עכשיו, אם הוא יהיה יותר נוח, כולם ייהנו. בחברה כזאת, שאין בה עבר ואין בה יעד עתידי, אלא היעד היחיד שיש לחברה הוא העצמת איכות החיים, כפי שטען פרופסור לייבוביץ' בזמנו, בחברה שאיכות החיים היא מרכז הכובד החברתי, בצדק רב, אנשים דורשים שוויון. כי אם לא יהיה לי שוויון, בגלל שנולדתי אישה, איכות החיים שלי תיפגע. והזכות לאיכות חיים היא זכות לגיטימית שכל יצור חי. ולכן, כל דבר שמפלה או לא מעניק לאישה את אותן יכולות כמו שמעניקים לגברים, זה פוגע באיכות החיים. לכן, מי שאיכות החיים היא מרכז הכובד החברתי שלו, הערכי שלו, יילחם עבור שוויון זכויות לנשים. לעומת זאת, על פי תורת ישראל, העולם אינו הפקר. המושג אכול ושתו כי נחר נמות הוא לא מרכז הכובד של היהדות. על פי תורת ישראל, העולם מתחיל ממקום אחד ואמור להגיע למקום אחר. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. נכון, בדרך צריך לדאוג שתהיה כמה שיותר איכות חיים, אבל לא כשאיכות החיים מתנגשת עם מטרת הבריאה. כלומר, אם תכלית הבריאה היא להיטיב לנבראיו, וכדי להיטיב לנבראיו צריך שיהיה עם שיקבל תורה, ועל ידי התורה יעסוק בהשוואת הצורה לבורא, וממנו ילמדו כל באי עולם שההשפעה היא טובה והנטילה היא רעה, ואז גר זאב עם כבש, ואז מלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים, שזו תכלית הבריאה,
כל דבר שמתנגש עם המטרה הזאת הוא שלילי. עכשיו צריך לשאול מה מקרב אותנו למטרה הזאת ומה מרחיק אותנו. האם כשהאישה הזאת תשרת בצבא, זה יועיל לה לתכלית הבריאה? אין ספק שכשאישה משרתת בצבא היא תורמת מבחינה חומרית, גופנית לביטחון המדינה, כי היא עוד זוג ידיים עובדות ומוח חושב שתורם לביטחון המדינה. בדרך הטבע, אני לא מדבר על פי התורה. על פי התורה, כשאישה משרתת בצבא, זה בכלל לא בטוח שזה תורם לביטחון המדינה. כי יש לנו מרכיב נוסף שיכול לשנות את כל המשוואה. פן יראה בך ערוות דבר ושב מאחוריך. וזה נאמר על מלחמה. כלומר, אם אין קדושה, הקדוש ברוך הוא חס ושלום שב מאחורי העם היהודי. אבל אני מדבר כרגע בדרך הטבע. האם השירות שלה ביחידה קרבית, או בכל שירות אחר, האם הוא תורם לתכלית הבריאה? אם תכלית הבריאה מותנית בכך שהעם היהודי יוביל את האנושות כולה אל מטרתה, דהיינו להיות אור לגויים, אנחנו צריכים לשאול איך גורמים לכך שהעם היהודי יהיה אור לגויים. ובכן, לאורך אלפי שנים החלוקה הייתה ברורה. הגברים היו עמלים לפרנסתם ועוסקים בלימוד התורה, והנשים היו אחראיות, וזה מה שאמר הרב לוינשטיין, היו אחראיות על טיפוח החינוך של הילדים הקטנים להיות חלק מהשלשלת הזאת, מהשרשרת האינסופית הזאת שמביאה את עם ישראל לתפקידו. שמגדלות את בנינו לתורה, שממתינות להם שישובו מיום הלימודים שלהם. כלומר, כדי שהעם היהודי יביא את העולם אל תיקונו, יש דבר אחד הכרחי, שהוא לא ישכח לא את מוסר אביו ולא את תורת אמו. מי היה אחראי על המטרה הנשגבה והחשובה הזאת לאורך ההיסטוריה היהודית? מסתבר שהנשים. עכשיו, מי שבשבילו להביא את העולם אל תכליתו זה חשוב, יתנגד לכל פעולה ולכל אורח חיים ולכל ניסיון לפגוע באיכות הנשים שנועדו לתפקיד הזה. עכשיו, אפשר להתווכח, אני לא מאמין, אתה לא חייב להאמין, אבל אתה מבין שאם זו המטרה, הדרישה שלך מסכנת את המטרה הזאת? את זה אתה מבין. אני גם מבין שאם אני טועה ואתה צודק, צורת החיים שלי גורמת לנשים להיות בעמדה לא שווה לכאורה לגברים. כלומר, יש כאן בעצם ויכוח על תוצאות ולא על העיקר. העיקר הוא מה תכלית החיים. תסכימו איתי שאם המטרה העליונה של העם היהודי היא להעביר את לפיד היהדות לדור הבא, כדי שיעביר אותו לדור הבא עד ביאת משיח, אם זו המטרה, אז החלק החשוב ביותר ביהדות זה הילדים. אם איכות החיים היא המטרה, לא בטוח שילדים תורמים לאיכות חיים. אנחנו יכולים לראות אנשים שמתכננים את המשפחה. למה הם מתכננים? כדי שהילדים שהם מביאים לעולם לא ייפגעו מאיכות חיים ירודה ולא יפגעו באיכות חיים של אלה שמביאים אותם לעולם. לכן, בציבור של שומרי התורה, ילדים זה שמחה. זה אומנם שיר ישן, אבל אצלנו הוא היה קיים לפני וגם אחרי. למה ילדים הם שמחה? כי ילדים הם חיילים שמגבירים את הסיכוי של לפיד היהדות יעבור לדור הבא. ולכן ככל שיהיו יותר ילדים ויהיו יותר נשמות, יכלו הנשמות שבגוף מהר יותר והגאולה תבוא. לעומת זאת, אם המטרה היא איכות חיים, אם המטרה היא איכות חיים, כל פעולה צריך לבדוק ביחס למה מסכן ומה תועלת. לכן, יש חברות שמעודדות ילודה באירופה. מדוע? הם הטיפו לצמצום הילודה, כי זה היה תועלת החברה. כרגע, שמבחינה דמוגרפית, יש מצב שלילי שמאיים על קיומם האמיתי, המיידי של מדינות באירופה, הם מעודדות את הילודה. מדוע? כי הם מבקשות איכות חיים.
כלומר, בחברה המערבית איכות החיים היא נדבך מרכזי, יסודי, שעליו כל הערכים החברתיים יושבים. ואם כך, כשאנחנו מפלים נשים לרעה, אנחנו פוגעים ביכולת החברתית, כי לנשים יש קישורים אדירים שאין לגברים. ואם החברה הייתה נהנית גם מכישוריהן של הנשים, אין ספק שנשים בהייטק יכולות לתרום לאיכות החיים הרבה יותר מאימהות במטבח. כלומר, בחברה של איכות חיים, התפקיד היהודי הפך זול. וכיוון שאין עוד חשיבות לעברת הלפיד, לגדל ילדים זה סוג של פעם, שלא עכשיו, של מיושן. מה זה לגדל ילדים? ברור למה. בחברה שאין אידיאלים, בחברה שאין מטרה רוחנית, לגדל ילדים זו לא מטרה. זה צורך מינימלי, עד כמה שאפשר, כדי שיהיה לנו גם המשך שנוכל לגדל משפחה. יש גם כאלה שלא צריכים את זה. עכשיו זה הזמן לשאול, האם הרב לוינשטיין מייצג בישיבה את תורת ישראל או את עמדת החברה הישראלית? אם הוא לא ייצג את עמדת התורה, הוא חס וחלילה מועל בתפקידו כסמכות רוחנית. והוא עומד מול תלמידיו ואומר להם, דעו לכם שלעם היהודי יש תפקיד וצריך להעביר את הלפיד לדור הבא. ולכן לנשים שבעם שלנו יש תפקיד חשוב מאוד. והשירות הצבאי שהן עושות לא הופך אותן למחנכות טובות יותר. ולכן יש בכך סכנה גדולה. אני, את מי שאני לא מבין, זה שני אנשים. את שר הביטחון ואת הארגונים החברתיים. את שר הביטחון אני לא מבין, כי מה הוא בעצם דורש? שהרב לא יאמר לתלמידיו מה אומרת היהדות? שהוא לא יאמר להם שלהעביר את הלפיד לדור הבא, זה המרכז שהיהדות סובבת עליו? האם אתה מצפה מאדם אחר במדינה למעול בתפקידו ולומר דברים אחרים ולא מה שהוא חושב? השאלה השנייה שלי היא על כל אותם ארגונים שכאשר ביקשה שרת הספורט לשלול תקציבים מתיאטרון כלשהו שרצה להעלות הצגה של מחבל שישב בכלא, רעשה הארץ. מה עם חופש הביטוי? זכותו של כל אדם. המדינה צריכה לממן גם אנשים שחושבים אחרת ממנה ולתת להם ביטוי. ומה עכשיו? איפה הם? למה עכשיו כשמשמיצים רב, הוא לא אמר דברים מעצמו, הוא אמר דעת התורה שמעוגנת על העיקרון שהזכרתי, איכות חיים מול תפקידו של העם היהודי. איפה הם עכשיו? לכן כשעוסקים ביום האישה ובמעמד האישה, אי אפשר לעסוק בו בלי שהגענו להבנה או להסכמה או לאי הסכמה, אבל להבנה על איזה יסוד הערכים שלנו בנויים. כי בכל חברה ובכל מפעל ובכל מסגרת שיש לה מטרה, אם כלכלית, אם ביטחונית, יש חלוקת תפקידים. איפה אין חלוקת תפקידים וכל אחד יכול לבחור מה שהוא רוצה? איפה שאין מטרה. אם המטרה היא איכות חיים, כל אחד שעשה מה שהוא רוצה. לכן אם היהדות צודקת, לא שומרי המצוות הם החשוכים. ואם היא טועה? אם היא טועה, אז הם צודקים. רק שאנחנו טוענים שאנחנו יכולים להוכיח שהתפיסה היהודית נכונה. ואני אומר במשפט אחרון עוד מילה אחת. הזכירו אותה אולי כאן קודם, בקצרה. יש כאן גרסה חדשה של יהדות ב-70 שנה האחרונות. זה לא בדיוק גרסה חדשה של יהדות, זה גרסה חדשה של אורח חיים יהודי. ודורשים מאלו שבמשך אלפי שנים חיו על פי גרסה אחרת, לעבור שדרוג ולהתאים את עצמם לגרסה החדשה, והם מסרבים. מדוע? האם הגרסה החדשה לא קוסמת להם? אז יש שתי תשובות בדבר ואני אזכיר רק אחת. יש לנו ניסיון עתיק יומין עם גרסאות חדשות. בסופו של דבר נמצא בג בתוכנה.
לנו יש תוכנה שעובדת יופי כבר אלפי שנים. נכון שגרסאות חדשות הן מושכות, הן נוצצות, אבל הן לא בהכרח ישרדו את העתיד. לנו יש מנגנון שמעיד על עצמו שהוא שורד. לא רוצים להחליף אותו.